בשביל לעשות משהו, בשביל להשיג משהו, בשביל שיהיה לו טוב. זאת אומרת שחוסר ביטחון עצמי פירושו שבן אדם לא בטוח שבסוף יהיה לו טוב. זאת אומרת שכשבן אדם בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, הוא בעצם לא בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, כי מה אכפת לכם שאין לך ביטחון עצמי? הבעיה היא מכך שבן אדם לא בטוח בכך שבסוף יהיה לו טוב. בעיית חוסר ביטחון עצמי היא לא בכך שאתה לא בטוח בעצמך. בן אדם לא בטוח בהרבה דברים. אני לא בטוח מה יקרה מחר בסין. לא בטוח, אין לי מושג. גם ביטחון עצמי, אם אני אהיה בסין, אני לא בטוח אם יהיה לי טוב או לא. אוקיי, אבל למה זה לא מטריד אותי? כי אני לא בסין. מה אכפת לי אם אני, אם אני אהיה בסין מחר, אם יהיה לי טוב או לא? בכל מקרה לא בסין. זאת אומרת שבעיית חוסר הביטחון העצמי היא לא מכך שבן אדם לא... עוד דוגמה נוספת נגיד. בן אדם לא בטוח אם יום אחד כדור אנשים יתחילו ללכת על הראש, אני לא בטוח מה יקרה. אוקיי, אז האם בן אדם מרגיש רע מכך שאין לו ביטחון עצמי? מצד האמת, יש איזו דקות מסוימת שבן אדם באמת מרגיש רע מכך שאין לו ביטחון עצמי, מה יקרה אם יום אחד הוא יתחיל ללכת על הראש, ותכף נסביר למה. אבל מצד שני, בשוטף, אף אחד לא בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, מה יקרה יום אחד המציאות ישתנה? למה? כי הביטחון, בעיית חוסר הביטחון העצמי היא לא מכך שאני לא בטוח אם אני אעשה או לא. הבעיה היא מכך שאני לא בטוח אם יהיה טוב או לא. בן אדם רוצה להרגיש טוב, וברגע שוודאי לו שבסוף יהיה טוב, לדוגמה במשחק, בוא נגיד בן אדם שיש לו מספיק כסף, הוא אומר גם אם אני אפסיד את הכסף זה טוב, בדיוק באותו מידה כי יש לי מספיק וזה לא יותר מאשר משחק. בן אדם כזה אין לו בעיה של חוסר ביטחון עצמי, כי בכל מקרה זה טוב עבורו. הבעיה נוצרת כאשר הבן אדם לא בטוח אם יהיה לו טוב או לא. זאת אומרת, הבן אדם בדיכאון מכך שאין לו ביטחון עצמי, לא בגלל שאין לו ביטחון עצמי, אלא בגלל כך שהוא לא בטוח אם מחר יהיה לו טוב. ובעצם חוסר הביטחון, הדיכאון או הלחץ או הכעס שנובע מחוסר ביטחון עצמי, הוא נובע לא מכך שיש לאדם ספק מה יהיה, אלא מכך, זאת אומרת, לא מכך שיש לאדם ספק איך המציאות תהיה מחר, אם אני אצליח לשים את המטרה שלי או לא, אלא מכך שהבן אדם לא בטוח האם מחר יהיה לי טוב או לא. והדבר הזה יוצר סוג של פחד וסוג של חרדה, ולכן בן אדם גם יכול להיכנס לחרדה מכך שאין לו ביטחון עצמי. ובעצם מה זה אומר? זה בעצם אומר שכל העניין של הביטחון העצמי, יש פה שתי פרספקטיבות של ביטחון עצמי. ברגע שבן אדם חושב שכרגע לא מספיק טוב וברגע הבא יהיה יותר טוב, אז ממילא זה יוצר אצלו את המחשבה של אם ברגע הבא יהיה את מה שאני רוצה זה יהיה טוב, אם ברגע הבא לא יהיה את מה שאני רוצה זה יהיה פחות טוב. ובגלל שיש לו ספק האם אני יכול להשיג את המטרה שלי או לא, ויש לו ספק האם ברגע הבא יהיה כך או ככה, אז יש פה בעת חוסר ביטחון עצמי, ואז הבן אדם מנסה לחשוב איך אני משיג ביטחון עצמי, איך אני מגיע לרמת ודאות. אבל אם יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט, שזה תכף נגיד איך, אבל אם יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט שבכל מקרה מה שלא יהיה יהיה רק טוב, שבכל מקרה בן אדם אומר מה שלא יהיה, גם אם ככה זה יהיה טוב וגם אם ככה זה יהיה טוב, הוא בטוח בזה כמו שהוא בטוח שהוא קיים. כמו שבן אדם לדוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם יראה מולו איזה משהו, הוא בטוח בכך שיש מולו איזה דבר, אבל עדיין, אולי עובדים עליי, אולי אני מדמיין את הדבר, אבל יש נגיד דבר אחד שבן אדם בטוח בו. מה בן אדם בטוח בו? שהוא קיים. אף אחד, אף פעם לא לימדו אותו שהוא קיים. בן אדם תמיד ידע שהוא קיים. למרות שגם כאן יש רמות עומק שונות, למרות שבן אדם יודע שהוא קיים, השאלה איך הוא תופס את רמת הקיום שלו. שזה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, בן אדם צריך להגיע, כמו שבן אדם ודאי לו שהוא קיים, כאילו אין לו את השאלה אם אני קיים או לא, באותו רמת ודאות לפחות, כי יש אפילו רמת ודאות עוד יותר גדולה מזו, או יש משהו פנימי יותר מזה, בן אדם צריך להגיע לרמת ודאות שברגע הבא יהיה טוב. כמו שבן אדם בטוח בכך שהוא קיים, כך הוא צריך להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, לא סתם טוב, שיהיה טוב בשלמות, בשלמות מוחלטת, שאין שלמות אחרה, שאין שלמות יותר גדולה ממנה. וברגע שיש לבן אדם ודאות מוחלטת שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה, באותו רגע בעת חוסר הביטחון העצמי נעלמה. כי ממילא יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט
האמת זה כבר לא כל כך ביטחון עצמי, כי זה כבר לא עצמי. אני בטוח שהמציאות תהיה טובה, זה כבר לא עניין פרסונלי שלי. אבל בכל מקרה יש לבן אדם ביטחון עצמי מוחלט, שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה. והביטחון העצמי הזה הוא ביטחון עצמי אמיתי. בן אדם צריך להיות בטוח בוודאות של 100%, לא של 99%, ודאות של 100% שברגע הבא יהיה טוב, ותכף נסביר גם כן איך בן אדם יכול בטוח בזה שברגע הבא יהיה טוב, אבל ברגע שבן אדם בטוח בוודאות של 100% שברגע הבא יהיה טוב, באותו רגע הספק שלו, האם הוא יכול להשיג את המטרות שלו או לא, רק הופך את החיים ליותר מעניינים, כי עכשיו החיים הופכים יותר מעניינים, כי אם הייתי בטוח שאני יכול להשיג את המטרות שלי, זה כבר שום דבר לא מעניין. אז עכשיו אני גם מצד אחד בטוח שהכל טוב, וגם מצד שני אני לא בטוח אם אני יכול להשיג את המטרה או לא. ואז החיים מעניינים. כי אז בן אדם מתייחס אל החיים לא יותר ולא פחות מאשר מתייחסים אל משחק טוב. כי גם במשחקים לפעמים בן אדם, ככל שהמשחק משפיע יותר על המציאות, משפיע יותר על תחושת הטוב של האדם במציאות, ככה האדם פחות נהנה מהמשחק. זאת אומרת, אם בן אדם משחק נגיד לדוגמה ברולטה רוסית, בן אדם לא בטוח אם הכדור יצא או לא, אבל הוא כן יודע שאם הכדור יצא אז המשחק של הרולטה הרוסית גם משפיע על החיים שלו, ולכן בן אדם לא נהנה שאומרים לו מישהו בוא עכשיו תשחק ברולטה רוסית, בן אדם לא נהנה מכך שהוא משחק ברולטה רוסית, כי הדבר הזה משפיע על החיים שלו, כי הדבר הזה יוצר אצלו ספק לגבי תחושת הטוב והרע של החיים שלו. זאת אומרת, אבל לעומת זאת, ברגע שבן אדם משחק איזה משחק שהוא בטוח שלא משנה מה שיקרה, בכל מקרה יהיה לי טוב, אז הוא כן נהנה מהמשחק, ואז הוא כן נהנה מהספק של אם יהיה או לא יהיה. והרעיון זה בעצם להכיל את ההפכים, זה גם, כי יש פה איזה סוג, יש פה איזה קושי מאוד רציני, כי ברגע שאני בן אדם משחק משחק, בעצם הוא רוצה להשיג את המטרה, אבל מצד שני הוא תמיד צריך לזכור שזה רק משחק. זה כאילו דבר והיפוכו, כי אם בן אדם יותר מדי נכנס למשחק, והוא יותר מדי חושב שהמשחק הזה זה משחק רציני, אז הוא עוד יכול להרגיש רע, הוא עוד יכול להרגיש פחד, אולי אני לא אנצח במשחק. יש אנשים שכשהם משחקים משחק אז הם באמת מרגישים פחד, אולי אני לא אנצח במשחק, כי הם כבר יותר מדי נכנסו לחשיבה של המשחק, הם יותר מדי כבר לוקחים את המשחק ברצינות. אבל מצד שני בן אדם צריך לזכור שהמשחק הוא רק משחק. אבל מצד נוסף, אם אני אחשוב שהמשחק הוא רק משחק, אז המשחק כבר לא מעניין אותי, כי אם זה רק משחק, אז למה שאני אתאמץ בשביל רק משחק? למה שאני אתאמץ כל כך הרבה בשביל רק משחק? ובן אדם כן צריך להתייחס למשחק ברצינות, אבל יש פה איזה סוג של איזון. מצד אחד אני יודע שזה רק משחק, ולכן בכל מקרה הכל טוב, ובו זמנית אני גם מתייחס לזה ברצינות, ואני רוצה להשיג את המטרה. ועכשיו בעצם השאלה היא בעצם מה הבנו? הבנו שברגע שבן אדם בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, באותו רגע בן אדם מרגיש טוב תמיד. בן אדם מרגיש טוב תמיד, כי אם אני בטוח שיהיה טוב, ומה זה נקרא יהיה טוב? אני בטוח שהמציאות יהיה איך שאני רוצה. פעם כשאני בטוח שיהיה טוב, אני גם מה זה טוב? טוב שאני בטוח שברגע הבא אני ארצה את המציאות בשלמות. זה נקרא בטוח בכך שיהיה טוב. ברגע שבן אדם חווה את המציאות בצורה כזאת, במילה אין לו כבר את בעיית הביטחון העצמי. ולפני שנעבור לעניין של בעצם איך בן אדם יכול להיות בטוח שברגע הבא יהיה טוב, עכשיו נחזור רגע אחד לעניין של המשחק. כי בתוך המשחק בן אדם בטוח שזה משחק, בן אדם בטוח שברגע הבא יהיה טוב בכל מקרה, אוקיי, אבל גם בתוך המשחק עצמו אני לא בטוח אם אני יכול לעשות משהו או לא. אז איך אני יודע אם אני יכול לעשות את